הבאים לפרק הראשון של משחק חוץ, פודקאסט ספורט שלי ושל רוי, פה שיושב בצדי. עמלתי לזה המון, והנה זה מגיע. תודה לכל העוסקים. טוב, הפרק הזה זה הכנה למונדיאל, נכון? נכון. אני עשיתי הכנה לפרק, אוקיי, ארוכה מאוד. אוקיי, עזרה לי מאוד, ההכנה הזאת. קודם כל, המאמן היחיד שנתתי לו קידומת זה המאמן רוב עליי, דון קרבן שעות. ובכל השבע דפים האלה, ואני חושב שנתחיל מזה. ראוי שנתחיל מזה. הדגשתי מילה אחת. אתה רוצה לנחש איזה מילה? הדגשתי, כבר נתחיל. בוא נפנים, מאמן קרבן שעות, מקום שישי בדירוג עולמי. המילה היחידה שהדגשתי היא? אלופה? לא. נעימה. המילה היחידה שהדגשתי היא נעימה. ונעימר זה סיפור. נעימר, כולנו רואים את הוידאו, שנותרו שני שחקנים בזימון, ואנדריק, ואז כולם מחכים, נעימר הוא מוחה. ועכשיו נשתתף גם באתגר של רדבול, ואני חושב שקרבן שעות זה מאמן שאני מאוד אוהב, מאמן שיודע לשלוט בחדר הבשה, ואני חושב שהוא עשה טעות. כל הכבוד לנעימר, המאמנים של הנבחרת, נעימר, אני חושב, ואני לא רוצה לבזות שחקן גדול, יותר מהכל בנבחרת ברזיל, כל זה מלך שערים, או בכלל הכישלון, או לקופה אמריקה, הם לא צריכים לקחת טורנירים, כל טורניר, אני לא ראיתי טורניר עד עכשיו, שמישהו לא נעימר לא שחק בקופה אמריקה. הוא לא שחק מאז אוקטובר 2023. לא קופה אמריקה שהם זכו. שהם זכו. והוא כן שחק. הוא לא שחק? הוא לא שחק מאז אוקטובר 2023 במדי ברזיל. אוקיי, הוא לא משחק כמעט. הוא היה פצוע מלא זמן. הוא גם קצת פצוע עכשיו, הוא נפצע רק לפני כמה שבועות. זה זימון, באמת, לא מדרג על אנשלוטי, מטופש, באמת, לא חכם. ובוא, עזוב, מי לא המשאיר שם זוטר בבית? הוא השאיר בבית ג'ואו פדרו, 15 שערים בפרמייר ליג העונה. בואו, כבר התחילו, ברייטון ואתה. מה אתה עושה? למה? בברזיל, במיוחד עם ג'ואו פדרו, זה חלק התקפי מאוד עשיר. ובוא, נעימר, אני לא חושב שהוא יפתח. הוא יעלה כמחליף אולי, וזה יוצא תפקיד של חדר הלבשה. או שהוא יפתח את המשחק האחרון של הבית, אחרי שהם הצליחו... כן, כמו שנסופם שעברה, פותחים מרשלי כזה ודברים כאלה. סתם נכניס אותו שיהיה לו לפחות משחק אחד שהוא פתח. זה חבל כל כך, כי זה באמת להשאיר את ג'ואו פדרו הבית, ואני חושב שאנחנו רוצים להסתכל על הזימון, מתי להגיד שזה היה זימון טעות? שברזיל תהיה למשל תקועה מול נבחרת בעצמה, מוסקות להגיד אחת ונגיד צריך גול. איפה ג'ואו פדרו? יש עוד כלים, יש איגור תיאגו, אנדריק, ומתאוס קוניה, וגבריאל מרטינלי, וויני, ורפיניה, מלא שחקנים שיכולים לשים לך גול. ועדיין, מילא מעדיף על הספסל שצריך את הגול הזה. ג'ואו פדרו לא תנמח. אני מעדיף ג'ואו פדרו. כל הכבוד מכל החי נגמר, הוא אחד, באמת? אבל עם כל איזה 8 שחקנים שהרגע אמרת, רק 3 מהם יהיו במשחק, יהיה לך את ה5 האלה. אוקיי, אבל... נראה לי שהוא הכניס את נעימר בסופו של דבר בשביל הקבוצה, וגם בשביל הניסיון. סתם בשביל האגו של נעימר. זה בעיה? יכול להיות שזה משהו שתהיה אנצ'לוטי דווקא. אני שמעתי מישהו אומר, לא מכניס לחשיבה. אם הם נכשלים, מעדיף לעבור את הכישלון איתו ולא בלעדיו. וזו אמירה יפה, אבל לדעתי זה לא הראש של קרבן אנצ'לוטי. הוא לא רוצה שיפול עליו, לא זימת את נעימר, זה לא מה יצאת. זה בעיה, כי זה לא קרבן אנצ'לוטי. קרבן אנצ'לוטי זה בן אדם שאם צריך, לראש של קרבן אנצ'לוטי, זה מאמנים שאם המאמן לפני פורטוגל, לא היה בעיה להוריד את רונלדו, לא סתם. כי זה המאמנים האלה. הוא גם מאמן טורנירים. 5 ליגת האלופות. 5 ליגת האלופות. לקח את כל 5 ליגות הבחירות. מאמן מאוד בכיר. חבל שהוא עשה את זה, באמת חבל. בוא נעבור על הנבחרת עצמה, אחרי שדיברנו המון על נעימר. זה היה ראוי בדיבור הזה. זה היה זימון מאוד מאוד תמוה, משחק בסנטוס. הוא לא משחק בסנטוס. אוקיי? זה האירוע. הוא בן 34 כבר. המון אחרי השיא. השיא היה לפני 10 שנים. 11 שנים. גם ברזיל לא היו כאלה טובים במוקדמות. נכון, חמישי. היו, מה זה לא טובים? חלשים מאוד. מוקדמות הכי רעות. אני חושב שברזיל אי פעם, במונדיאל. נבחרת הישג השיא. מונדיאל. 5 פעמים. נכון, 2002. אתה אומר, כמה זמן ברזיל יכולה לשרוד בלי זכייה? בוא, סגל עשיר. ויניסיוס, נעימר, אנדריק, מתאוס קוניה, מרטינלי, איגור תיאגו, רפיניה, קזימירו, רוכש פקטה. שחקן שצריך לפחות את הטורניר הזה. שכל אירופי תראה אותו. התחלנו לראות אותו, הפרמייר ליג. ריאן, שחקן שצריך לפרוץ. הוא זומן? כן, הוא זומן.
שהוא יקבל דקות, בדקות שאנחנו נראה, קסם. שחקן מצוין, 1.85 מטר, בן 19, היה טוב בבורנות. ועוד מישהו שיעניק את הקישור ויהיה דמות מאוד מרכזית. חוץ מזה, מי נפצע והלך? לא זוכר, היה איזה שחקן, אולי רוג'ר איבנז. לא, הוא עדיין פה. היה שחקן שנפצע, הוא הוחלף על ידי אדרסון, ששחקן ממנצ'סטר יונייטד. יש את פביניו, שעדיין בית אחד ועדיין בסגל. אבל מי שעובד לקישור, קזמירו, זה ברונו ג'י, שגם מאז המונדיאל הקודם זה גרף עלייה חד מאוד. קשר מצוין, הקשרים היותר טובים בפרמייר ליג. קשר מאוד כישרוני, אני חושב שבמונדיאל הקודם אולי עדיין היה שחקן ליגון, ברמה הזאת, כאילו. יכול להיות? כאילו, דצמבר 22? יכול להיות. לדעתי הם הביאו אותו בחורף שאחרי המונדיאל. זה כאילו... יכול להיות שגם בגלל המונדיאל. כן? מה עושה המונדיאל כבר? מה עושה זה המונדיאל? לא זוכר. כן? נראה לי שכן. אז כזה מראה בשיא. כאילו, ככרון, מגיע אחרי זכיים באנברידג' לא נורא בכלל. ובסוף כאילו אתה מסתכל גם בהגנה. ברמר, גבריאל, מרקיניוס. וסלי נפצע. וסלי זה חיסרון. וסלי זה מגן מוכשר מרומא שהיה צריך לפתוח מגן ימין. עכשיו, כאילו, טיפ, מאמנים שואלים אותי של סקוטלנד, הייתי ומרוקו, תקוף מהצדדים. גם זה אלכסנדרו ולא יודע מה, בצד, זה מישהו שלא יהיה לו טבעי, היה דנילו, ודנילו, ואלכסנדרו, עם פלמנגו. זה אחת החולשות הגדולות של נבחרת ברזיל. דנילו בן 34, אלכסנדרו בן 35, חותם במקומו מונח עשו המון בקריירה. אם אני לא טועה, דנילו לקח 4 ליגות בחירות. עם ריאל מדריד הספרדית, עם פריס סן ז'רמן הצרפתית, עם יובנטוס האיטלקית, עם סיטי את הפרמייר ליג. ובכל זאת, זה לא. זה ההגנה היא פגיעה גם רוג'ר איבנז, שהוא כנראה יתח מגן ימין. הוא בן 27, הוא מגן בסדר, אבל הוא לא משחק ברמה גבוהה. הוא היה צריך להישאר ברומא לפני 3 שנים שהוא עבר. אבל הוא עבר כמו מטומטם לאל העלי. כסף. עשה את הטעות שלו. בגיל 24, כן? בוא, אתה רואה את הכסף. מגן שציפו לו גדולות יחסית. בוא, מגן מוכשר. הוא היה אחלה ברומא. זה עבר לאל העלי, לפני 3 שנים. ובשער, אלכסון לאחרונה מדווח טיפה על כאבים. והאם אנחנו נקבל לקבוצת אנדרסון? פתאום, כאילו, במונדיאל הזה? לא נראה לי. מי שהשוער השלישי גם שוער, כאילו, לדעתי, ענק. לחובבי הכדורגל הדרום האמריקאי, ווברטון בן 38, השוער של גרמיו. זה אחלה של שוער ליברטדורס כזה. כיף לי להגיד את השם הזה, אחלה. מונדיאל הבא כבר לא יהיה. גם ג'קו לא יהיה מונדיאל הבא, בן 40, לא בן 38, לא יהיה מונדיאל הבא, הוא שוער שלישי. אין כמה הופעות לך יש לו בנבחרת, אחלה לברטון. והנבחרת הזאת, בוא, כולם נשים על ג'קו בוניטו. אבל זה כמובן שולטי, זה בטח הכי ג'קו בוניטו. אין מה לומר, אין מה לעשות. ודווקא לא ג'קו בוניטו הזה, אתה יכול לקחת אותה רחוק. ועכשיו אני אגיד יותר מזה. אני לא אופתע. אני לא כזה אופתע. כי זה גם אנצ'לוטי. יש סגל מאוד מוכשר בהתקפה. אם היא תזכה, זה לא בגלל השחקנים, זה בגלל מה שאנצ'לוטי יגיד לקבוצה לפני ובאמצע והחילופים שלה, זה לא יהיה שחקנים. נראה לי רבע גמר. זה המנטליות הברזילאית. אני גם חושב על זה, כן? אבל אני לא אופתע פתאום מהקפטן של הנבחרת הזאת, מרקיניוס או אליסון, לא עם גלימה, מניף את גביע העולם ומביא את הכוכב השישי שהיה כל כך חסר בברזיל. באמת, כאילו, זה לא מופך לדעתי, כי המאמן, השחקנים המוכשרים, תסתכל על זה חלק התקפי שלך. זה כוח אש מטורף. והשאלה באמת אם זה, כאילו, אני גם חושב רבע, וזה יהיה מעניין מאוד. אז אני חושבת שנראה לי מהכי מדוברות במונדיאל. וכאילו, יודע מה? אני גם לא אופתע, פתאום ב-32 מודח. יש פה טווח. היא מאוד לא יציבה. כן. ויש לה משחקים... כאילו אני מסתכל על המשחקים האחרונים, היא ניצחה את מצרים, פנמה, קרואטיה, הפסידה לצרפת, תיקו עם טוניסיה. ניצחה את סנגל, הפסידה ליפן, ניצחה את דרום קוריאה, הפסידה לבוליביה. וניצחה את צ'ילי. היא מאוד לא יציבה.
בכל זאת נבחרת מוכשרת, עם ניסיון. אבל כרגע עם 3 ניצחונות רצוף נכון. במשחקי ידידות ובמשחקי הכנה. ניצחון 3-1 על קרואטיה. זהו, קרואטיה זה מרשים. 6-2 די צפוי על פנמה ו-2-1 על מצרים. שגם נבחרת לא כזה פגועה. אנחנו נגיע אליה. אחרי מבטל הסגל. טוב, עוד נגיע אליה בהמשך הרחוק. זאת נבחרת ברזיל. אז תעשה את האופטימי, הכי אופטימי שיש, זה זכייה. אבל תעשה את האופטימי האמיתי, חצי. זה דבר שלא מופרך. זה לא יותר של המציאות. חצי זה הגיוני, חצי זה כנראה מול פורטוגל. כנראה. לא וחצי זה מול חצי מול פורטוגל זה אומר ניצחון על אנגליה ברבע. כן. שזה משחק מאוד קשה. זה משחק יהיה מאוד מעניין. שעה שעברה שטרן אגמן אפילו על שבת. וזה היה מאוד מבאס ברזיל קרואטיה. שם זה משחק. אולי זה משחק בפתרונים של צ'יצ'ה, איך את האמת. זה משחק. היה ביד של ברזיל. ברונו פטקוביץ', ואז החטאות פנדלים שם. ליבקוביץ' זה שוער על זה. אנחנו נגיע לקרואטיה. אחת מהנבחרות האחרונות הבית. נגיע אליה. ליבקוביץ' זה חתיכת שוער. שוער מונדיאל, גם שוער מונדיאלים כזה. אחרי המונדיאל הקודם, הוא היה מועמד לביירן מינכן. פנר, באך, צ'בי, הסתובב. היום בזאגרב שוב. במונדיאל הקודם. ברזיל זו נבחרת מעניינת. זה בין זכייה הכי פנטזיונר, אבל חצי גמר זה הישג. זה בין, לדעתי, 32 נכון. זה לדעתי, זה פיאסקו משוגע. זה כאילו, צריך להישאר חודש מחוץ לברזיל, כל הקשורים לעניין. זה מאוד מסוכן להיכנס לרחובות של ריו דה ז'ניירו אחרי שעשיתם דבר כזה. אבל גם כאילו, 32 אני קצת נופל מהכיסא. 32 זה פיטורים לאנצ'לוטי על המקום. שמינית אני לא עף מהכיסא. 32 זה פיטורים לאנצ'לוטי מיד. אם שמינית הם עפים אני לא עף מהכיסא, זה דבר שאני יכול לראות. אבל שוב גם סקאן אני יכול לראות. זה נבחרת עם יד קצת רחב. אם היא כן נופלת גם בשמינית, הרבה אשמה כנראה תיפול על אנצ'לוטי והבחירה שלו בהתקפה. זה יהיה מה שישנה. עם כל הבחירה, וזה טוב שיש בחירה, אתה בוחר לא נכון, זה יכול להשפיע לך, בסופו של דבר מחפשים את מי שלהאשים. כן. טוב, נבחרת גרמניה. מקום 10 בדורג בפרו עולמי. יוליאן נגלסמן המאמן. יד של קורי ידים מאמן את היורו. שחקנים גדולים, אייברץ, רוטמד, וירץ, מוסיאלה, קימיך, נויר. למרות שיש מלא ביקורת, גם בגרמניה וגם אנשים אחרים שלא קשורים לגרמניה, על הבחירות של יוליאן נגלסמן, שהוא בחר הרבה על אגו ושמות, נגיד לירוי סאנה, על שחקנים כאילו יותר טובים, פשוט שמע, הוא לא כזה טוב בגלל פסקל גרוס. פסקל גרוס גם נכנס, לא יודע למה. זה מעניין. בישוף מביירן לא נכנס, הוא שחקן הרבה יותר טוב והרבה יותר צעיר, ונראה לי ההגנה נראה לי די חזקה. יותר טוב. רודיגר, שלוטרבק, ג'ונתן טאה, שחקים יוצאים נטל באון, שחקים ביירן מפרנקפורט. וכן, נבחרת טובה. כנראה תהיה ראשונה בבית. אני אתן לך את ההוט טייק שלי, היא לא. מי בבית שלה? אקוודור, חוף השנהב וקורסאו. הוט טייק שלי, בית קשה. היא לא ראשונה, אקוודור ראשונה. אקוודור עם אחת ההגנות החזקות. כן. בלמים, פאצ'וב שעכשיו זכה בשתי ליגת האלופות רצוף וגם שיחק נראה לי כל משחק חוץ מאחד. לא, הוא כל משוגע. 90. פירון קאפי אלוף פרמייר ליג עם ארסנל וגם היה מאוד טוב עם בייר לברקוסן לפני כמה שנים. וגם לפניהם יש קייסיידו, אחד הקשרים הטובים בפרמייר ליג. פשוט בקיצור, קבוצה חזקה. אז נבחרת טובה. אני חושב שבגלל שהיא תסיים שנייה, קיבל את צרפת שמינית ותפגוש שם את הבית. האופטימי זה כאילו... זה מקום ראשון שעדיין אפשרי. מה? האופטימי זה מקום ראשון. אוקיי. זה מאוד אפשרי ואז... זכייה. לא... כאילו... גם רבע גמר. רבע גמר זה אופטימי, אבל... חצי גמר זה... חצי גמר לא. השאלה אם אנחנו נופלים מהכיסא נגמר לא. כן. כן? לא בטוח. אני לא בטוח. פסימי, לא נסיים ראשונים,
מתבזים בטופ 32. גם אני נופל מהכיסא. וגם ראינו שהיא נופלת מול קבוצות יותר חלשות ממנה. שתי מונדיאלים האחרונים. היא נפלה מאז 2014. גם מקום שלישי ולא להפיל, או אפילו מקום רביעי. זה לא מחוץ לתמונה. כן, זה יהיה מעניין, כאילו... יודע מה? אני לא נופל קורוסאו, מהכיסא. קורוסאו איתם? כן. אפילו שקורוסאו, כאילו, מדינה קטנה, קבוצה קטנה. קאנג'י חוגה וברילי קובס. רוב השחקנים שלהם הם שחקני הולנד, בלגיה, ארצות הברית. כן. לא באמת קורוסאו, רק כמה שחקנים נולדו בקורוסאו. אחד השחקנים המובילים שלהם, טאית צ'ונג, שחק ביונייטד לוטון, וגם שחק בשביל הולנד, לא זמן בשביל הולנד, והוא עכשיו כאילו החליף לקורוסאו, עזר להם להגיע למונדיאל הזה, הוא אחד השחקנים היחידים שבן נולד בקורוסאו. בקיצור, נבחרות קטנות יכולות להפיל את גרמניה, ואני לא אפול מהכיסאים אפילו אם יסיימו שלישי. כאילו חופש שנה ינצחו אותם, יש להם חופש שנה חופש שנה חזקה מאוד, דיאלו, מאוד טובה. אח של דור, שכחתי את השם שלו. כן, כבר דועה. יצחק צרפת. כן, גרמניה נבחרת מוכשרת. חזקה מאוד. לכאן ולכאן, מי יודע. יכולים לראות אותה ברבע, אני לא אופתע אם תהיה ברבע. אבל יהיה לה קשה. זה הדרך לצרפת. אם היא תעבור את הרבע אני אהיה מאוד מופתע. לא, אם היא תעבור את הרבע, אני... זה כבר... זה נגלסמן לקח את כאילו 4 שנים קדימה. אלא מכן כאילו אף בשלב מתאים ביורו. טוב, נבחרת הבאה גדולה במונדיאל הזה, כי... רגע. נבחרת גדולה במונדיאל, היא נבחרת הולנד. אחת ההגנות. נראה לי אני אגיד ההגנה השנייה חזקה ביותר בטורניר הזה. כנראה. טופ 3 שלי נראה לי אנגליה, הולנד, ואז אקוודור. כן. אפילו שאנגליה, לי מגווייר, זה מרגיש לי חסר, ולוק שואו מרגיש לי שהוא קופח מאוד, שהוא לא צורף לסגל. 38 מתוך 38 משחקי פרמייר ליג שהוא פתח בהם. והוא גם... אפילו אם הוא לא, נגיד, פצוע ביונייטד, הוא שחקן כמו פיקפורד. פשוט, הוא סגל, הוא צריך להיות בסגל, גם מגווייר. וששניהם לא זומנו, זה אני אגיד לך. טעות גדולה. עשיתי לכם על הפרק. והסתכלתי על הסגל של הולנד, אתה אומר לו, מה אני? אפילו ממפיס, ריינדרס, כולם שחקנים מליגות בחירות. ואני אומר לעצמי, אני ישר קופץ על זה, כן? אנחנו לא עושים עם הולנד. תעשת האופטימי של הולנד, זה זכייה. זה אפשרי מאוד. זה אפשרי. אני חושב... בחירים. אני כן חושב שהסוף שלהם לגמרי, זה חצי גמר. כן. מקום שלישי, זה במקרה הכי טוב. אני אישית שמתי ברבע גמר. אבל כן. הולנד, גם אני נראה לי. חבל. חלק מאוד חזקה. בסופו של דבר יש קבוצות שלא מנסות. נבחרות שהצליגו לרבע, יש לך את ארגנטינה שעפו מול הולנד, את מי עוד? טורקיה? עפו מול הולנד. טורקיה גצי לרבע, זה גם... במונדיאל האחרון אתה מדבר? לא, במונדיאל הקרוב. כן. יש כמה נבחרות שעפות מול הולנד ברבע. וזה חבל, כי אם תפגוש צרפת טוב ברבע, זה באסה. זאת נבחרת שיכולה להמשיך. הולנד תנצח את ברזיל מי ברבע, לא נראה כן, שאפשרי. זהו, גם ברזיל. אבל אם ברזיל נגודן ברבע. הולנד נראה לי 5 לשחייה נראה לי. יכול להיות, 5 ל-6. כן, היא בטופ 6 בטוח לשחייה מעל ברזיל. פשוט נבחרת מאוד חזקה, מאוד underrated לפעמים. אבל מאוד חזקה, אבל המונדיאל הזה נראה לי חצי גמר, בסוף הדרך. מקום שלישי במקרה הכי טוב. זהו, הכי רחוק. פסימי, מסיימת שנייה בבית אחרי יפן, ואנחנו בשמינית כבר. כאילו יפן לא כזאת חזקה כמו מונדיאל שלנו. אני אישית, המון אנשים... מתומה לא נכנס לסגל. המון אנשים, לא, הוא פצוע. המון אנשים שמו את יפן, שנייה אפילו ראשונה, שלישית אחרי שוודיה, ששוודיה נבחרת מצוינת. התקפה טובה. אפילו ששוודיה היא ניצחה כאילו... הייתה מאוד גרועה במוקדמות, במוקדמות היא הייתה בראש, פלייאוף הייתה מדהימה. פלייאוף התעוררה ו... התקפה טופ 7 בטורניר? דווקא אני אומר שמומי שיחקה בפלייאוף. לא זוכר, היה אוקראינה? נראה לי שהיא הייתה מגיעה לה יותר, לא משנה מומי שיחקה. הם מוכשרים, יש כישרון בשוודיה. יש. גיאו קורז, אלוף הפרמייר ליג עם ארסנל. מי עוד? כן. לא יודע, יש להם שחקנים. יש להם שחקנים, היא נבחרת שמופיעה. איסק, שחקן טוב. איסק, למרות שהוא...
שהוא ממונה לא טובה, סבבה, לא טובות. ובכן, נבחרת במקום הראשון בסוכנויות ההימורים לזכות. נבחרת ספרד, אלופת אירופה, לואיס דה לה פואנטה הוא המאמן. דירוג פיפ"א מקום שני, מאחורי צרפת רק. מי אין שם? חוץ משחקני ריאל מדריד שאין, זה מומים קצת תמוהים של דה לה פואנטה. אבל זה ימין ימל, וזה פדרי, וזה שחקנים מאוד מוכשרים, שאנחנו מכירים אותם. פעם ראשונה בהיסטוריה של אף שחקן מריאל מדריד בספרד. ואני חושב שאם אנחנו נצטרך, אני אישית הפלתי את ספרד בחצי, זה ההגנה. ההגנה לא מספיק מוכשרת. יכול להיות פול בחצי, אני לא אהיה מופתע, באמת. פול בשמינית, אני לא אהיה מופתע. יש קרואטיה בספרד בשמינית. הפלתי את הרכיון שעשיתי, הפלתי את ספרד, אחרי זה חשבתי לעצמי ואמרתי שלא, אבל אני חושב שמי שמנצחת שם, אצלי בבית תפגש את טורקיה ברבע. וגם אם זה קרואטיה, גם אם זה ספרד, אבל עוברות את טורקיה, לדעתי שמינית שהיא מבט. טורקיה חזקה מאוד, יש לה את קנן יילדיז, שחקן. הניסיון. קנן יילדיז, ארדה גולר, מי עוד יש לה? קיים אקטורטוגלו, שחקן מצוין, אבל עזוב. היא דארקורס, היא קבוצה שמופיעה למונדיאלים, וזהו. ספרד נבחרת מאוד מוכשרת, נבחרת תופעה. כאילו, הציפייה היא זכייה. אין מה לומר. רוצים ספרד תזכייה אפילו דני אלמו, מאוד שהוא ברעב. הוא כנראה לא יפתח. ימין ימל, ברוך השם, כנראה פצוע לכמה משחקים הראשונים. אולי למשחק הראשון יש ספק. אמן הוא ייפצע באחד המשחקים הראשונים שלהם ולא ישחק עוד. כן. סתם ילד מוסלמי מבולבל. חבל. אני שמעתי מישהו שאומר דבר נכון, אם הוא לא אומר את הדבר הזה, כנראה החולצת ספרד הלבנה זו החולצה הכי נקראת בישראל. עכשיו החולצה הכי נקראת בישראל של המונדיאל זה ברזיל לכולן גורדן. ופסימי של ספרד, הפסד לאורוגוואי, כמו שתהיה הבית. לא עובר את השמינית. ראינו מונדיאל שעבר. שמינית זה ארגנטינה. ראינו את זה מונדיאל שעבר. היא יכולה לעבור את השמינית שוב, אני יכול לראות את זה. ואני יכול לראות אותם זוכה בקלות, כאילו, כדורגל הכי טוב בטוח. אני יכול לראות את שניהם. וזה יהיה מעניין. דה לה פואנטה יעשה זימונים מאוד תמוהים. אתה יכול להעריך של זה. בוא נראה. אני לא נתתי לספרד תזכייה, על אף שהיא ראשונה בסוכנויות, וזה מאוד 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 מעניין. ובכן, אני אחשוף מעכשיו, הזוכה שלי, הזוכה של המון אנשים. נבחרת צרפת, מקום ראשון בדירוג פיפ"א העולמי, דידי דשאן, שעוד 3 חודשים מוחלף על ידי ניו זילנד. כתבתי פה, הנבחרת עם הסגל הרחב ביותר, וזה נכון. היא תפתח כנראה לראשונה בתולדות דשאן הפרגמטי, עם 4 שחקני התקפה. זה יהיה אוליסה, דואה, דמבלה ומבפה. איזה נבחרת ריין שרקי יושב בספסל? תסביר לי. לא להאמין. נבחרת עם הסגל מאוד מאוד רחב והרבה אופציות. אני יכול לראות אותן נופלות, וגם בעיה גדולה שיכול להיות גם, זה חדר הלבשה, האגו. האגו יכול לצאת. הקרב על כדור הזהב, דמבלה, אוליסה, אמבפה משחק ב-PSG, מנסה להיות השחקן PSG. זה לא רק קרב מונדיאל, זה מיני קרב כדור הזהב שם בנבחרת הזאת, וזה יכול להפריע. זה הדבר היחיד שיכול להפריע לדעתי, על המגרש אף אחד. עוזב את PSG בשביל ללכת לריאל מדריד כדי לנצח ליגת האלופות, פתאום דמבלה עם 2 ליגת האלופות, פתאום פריס נזכרת כהפריס של דמבלה ואמבפה נשכח, כדור זהב אחד השביעיות, וצריך לחשוב, אם צרפת הולכת רחוק במונדיאל הזה, האם אמבפה ירצה שצרפת תלך רחוק, או שירצה שצרפת תישאר צרפת של אמבפה, ולא צרפת של דמבלה, הם ילכו רחוק ודמבלה ישפיע? דמבלה אפשר לדבר, אבל אני חושב שעוד לא הזכרנו, כאילו הזכרתי את זה פעם אחת, ואתמול, במשחק מול צפון אירלנד, הוא כבש נגד איראן, כבש לשער. וחבר שאל אותי, מי הכוכב של נבחרת צרפת? אוליסה אמבפה. מייקל אוליסה מגיע במומנטום בלתי נגמר לטורניר הזה. אמנם סוף עונה להטיל טיפה התקרח, אבל איזה שחקן, מפלצת. פרט על אמבפה, מתוך ה-20 ליגות הבחירות באירופה, איזה 6,000 שחקנים, לא 6,000, הרבה יותר, אמבפה מקום אחרון, 20 ליגות הבחירות, בדפנסיב, וכאילו הגנתיות, לפי משחק, לפי 90 דקות. ודווקא הוא לא מזמן, יצא להם לגדל להגנה לכולם שם. הוא לא יורד להגנה, הוא לא חוטף, הוא לא מנטר על כדורים. הוא נשאר ומחכה, הוא עדיין במיינדסט של צרפת שלי. אבל עכשיו הוא מגיע למונדיאל, צרפת של אוליסה ודמבלה.
אמבפה הוא שלישי. וואו! אני לא חושב. אני חושב שאמבפה עדיין ראשון. השאלה הגדולה, בסוף זה שחקנים שלא יודעים להגן שם, כל הארבעה האלה. ויש עודן שומני, מגיע עונה מצוינת, עונה הכי טובה שלו בריאל מדריד. הוא פותח לידו, הוא לא קונה מרומא. ורביו, וקנטה. זה איפה שתיפול, בקישור. כן, כן. למה ההגנה זה סליבה ואופמקאנו, אפילו קונטה על הספסל, טרננדס מגן שמאל זה לא כזה רע. וזה מיינן בשער, אחד השוערים הכי טובים. מיינן שוער אדיר. וזאת שאלה. אני חושב שבסוף שאני אפתח עם רביו. לרוב המשחקים, הוא התקנתי גם. כמה שעות מנו פונה, אני לא יודע אם נפתח. אני כאילו להגיד דקות. אופטימי. אך ורק שחייה. פסימי. לא שחייה. כן. באמת שכן. צרפת צריכה לצפות לזכות. אני אישית לא חושב שנזכה. אתמול מישהו אומר, אנשים אומרים שאנחנו מגיעים לחצי גמר זה הישג. אין הישג. אין משהו שהוא הישג שהוא לא שחייה. אני לא אהיה מופתע. אני חושב הגיוני מאוד אם הם יפלו בחצי. ברבע. רבע גם יכול להיות, אבל יותר... אני חושב שהמסע שלהם נגמר בחצי. ולא נראה לי שהם יגיעו לגמר. נראה לי מול ספרד, אבל... הגנה פגיעה. אפילו אם יגיע לגמר, היא לא מנצחת. וואו. אז בבקשה. אצלי הגיע זוכה. טוב, נבחרת המחזיקה, רבותיי. אלופת העולם הנוכחית. נבחרת ארגנטינה. ליונל סקלוני. מקום שלישי בדירוג פיפ"א עולמי. נבחרת הקופה אמריקה. נבחרת נהדרת. הזדקנה. התבגרה. אני כבר הלכתי מריה. היום הגיעו דיווחים שיובנטוס הוצאה את אמי מרטינז. זה מעניין. כמו שיכול להפריע לנבחרת. לפני כמה ימים היה גם כמעט היה כאילו טורנדו קטן במחנה אימונים של הנבחרת. בין? של ארגנטינה. בין מי? טורנדו. טורנדו כאילו, אשכרה אמיתי, וואו. יש כאילו בשני שחקנים כזה... לא, אמיתי, היה נזק רב למגרש אימונים. והשאלה מי פותח בחלוץ. לאוטרו, חוליאן. אני חושב שכן מתחילים לאוטרו, כי הוא מגיע חמה יותר טובה. וזה מעניין, חוליאן היום מקושר לריאל מדריד. איזה צייר 150 מיליון יורו. יכול להיות מאוד מאוד טובים. מדריד צוחקת על כולם עם ההצעות של חוליאן ואלוורז. לא נראה שהיא רוצה למכור. והשאלה שנשאלת לדעתי היא כזאת. האם אתה נופל מהכיסא? אם לא ארגנטינה זה חשוב. כן. היא לא עובדת ברגע. אני גם לא חושב. השאלה אם זה כזה מופרך. עד כדי כך, כאילו, אנחנו לא... יש אנשים אומרים שלא חשוב. זה מעניין. אני חושב שיש נבחרות הרבה יותר טובות. אני חושב שיותר סביר. הולנד יקחו מאשר ארגנטינה. כן, אבל שלאוטרו מרטינז, אם עכשיו בטורניר, זה דווקא יכול להיות. מי איתה בבית? איתה בבית יש את אלג'יריה, אוסטריה, זה בית לא קל, וירדן. שירדן שאתה יכול לתת בראש. אם לאוטרו מרטינז נהיה מלך שערים, זה בזכות המשחק נגד ירדן שכנראה ישים מלא שערים. לאוטרו מעניין קפה אדיר, ואוסטריה מגיע אחרי יורו לא רע. אלג'יריה נבחרת שחוזרת למונדיאל והיא לא רעה בכלל, חוזרת ל-2014. טובה מאוד בגביע אפריקה. ויהיה מעניין לראות בבית הזה, חוץ מירדן שהיא באמת דביוט, תקופת בכורה, לא חזקה. והנבחרת אבל פה לא הדגשתי, הייתי צריך כנראה פה להדגיש את המילה הזאת. נבחרת פורטוגל, רוברטו מרטינז, רבע גמר יורו עם יכולת לא טובה, פנדלים, ג'ון פליקס חטי. המון אנשים אמרו על הזכייה, נראה לי זה המקום השלישי. לפני האנגליה, אני חושב שהיא לפני האנגליה. זה בצרפת וספרד שם ראשונות, והיא באנגליה אחרי זה. האם פורטוגל תעשה את זה הפעם? אני יכול להגיד לך לא רק זה, אמרתי לך את זה לפני טיוטה. עשיתי כמה מרקטים. ובכל המרקטים הגעתי לגמר של צרפת פורטוגל. בכל המרקטים ישב צרפת. אתמול ישבתי, אחרי בעיה, אמרתי, רגע, התלבטתי איזה דקה. פורטוגל, האופטימי, זה זכייה. אין אופטימי אחר. חצי גמר זה לא אופטימי. כלומר זה אופטימי זה זכייה. אופטימי זה פתיחה מחדש של דיון, הגוט. וזה מעניין? היא בהחלט באה עם הקישור הכי טוב. כן. הצמד ג'או נבז וויטיניה של PSG וברונו. ברונו שלך. שיא בישולים בליגה האנגלית. והוא גם השווה את שיא בישולים בטופ 5 ליגות. בעונה אחת השווה לתומאס מולר וליונל מסי, שתיהם עם 21 ועכשיו גם הוא.
הקישור הכי טוב, ההתקפה, אבל ההגנה, זהו. אתה העברת לי את זה גם לפני, ההגנה שלהם. הגנה פגיעה. רובן דיאס זה לא הגנה של האלופה, וגם אינסיו ההתקפה. וטאיו סילבה זה בלמים ההתקפה היא התקפה של מקום שלישי מקסימום. לא, אפילו פחות. ארגנטינה יותר טובה בהתקפה. אנגליה יותר טובה בהתקפה. המון נבחרות יותר טובות ממנה בהתקפה. נראה לי שיהיה לפורטוגל, יהיה לה טורניר מדהים ומפתיע מאוד והמומנטום, אולי יחשבו שהיא תגיע, נראה לי תיפול בחצי. תיפול בחצי. לא, נראה באנגליה. לא חושב. אני חושב שהיא תיפול בחצי. ננצח את ארגנטינה לפחות ברבע, נגיד אולי, זה נגיד יהיה משהו, לפחות ניצחון קטן של המונדיאל, שאוהדי פורטוגל ישמחו לקחת על מסי וארגנטינה, אבל לא, רבע גמר וזהו. לא חצי גמר, זהו. אתה עושה פסימי, ראיתי מישהו ששם אותה מתחת לקולומביה ואפילו בין ה-32 והשמינית הוא אמר. זה יכול לקרות. אז זה נראה לי יותר קשה לראות. פסימי שמינית. נראה לי פסימי זה להפסיד לארגנטינה. פסימי זה רבע גמר? עד כדי כך? עד כדי כך הם טובים? יכול להיות. נראה לי שכן. אוקיי. וגם זה לא בהכרח שעד כדי כך הם טובים. מונדיאל גדול בסופו של דבר, השמינית גמר זה עדיין נבחרות כמו אוסטריה ושוויץ. שנראה לי שפורטוגל יכולה לקחת, אפילו שהיא נפלה נגד סלובניה. 0-0, בוא נעזוב את זה. סלובניה יותר טובה. אבל גם יורו לפני שנתיים זה קשה מאוד לבסס עליו. נבחרת הגדולה האחרונה. נבחרת שלך. אני אוהד קרואטיה כי אני מת על לוקה מודריץ' באותו בית של הנבחרת שלך. אנגליה. It's coming home. יש סיכוי גדול שכן, נראה לי. אני חושב שהארי קיין ימח שערים. סביר מאוד. הארי קיין ימח שערים, אני אומר, בעיקר בזכות, אני מקווה, או כנראה, התבוסה הגדולה שתקרה לפנמה. פנמה, אולי גם גאנה, לא יודע, גאנה זה גאנה. אבל... פעם שעברה שיחקנו, אנגליה שיחקה מולה, גם מול גאנה. כן? נכון, ב-2018 גם, פנמה. לא גאנה, זה היה גאנה? ב-2018 זה היה פנמה גם, וביורו 2020 מול קרואטיה, ככה שאתה פוגש ריבות שהוא מכיר. גם ב-2018 נפלו נגד קרואטיה בחצי. כן. מה שאני חושב לפחות. וואו. טעויות שיפוט. אם אני אוסיף אפילו שזה 8 שנים אחרי זה, חשבתי שראיתי קצת טעויות שיפוט, לא להיכנס לזה, הכל טוב. שער מדהים של טריפייר, נתן לי תקווה בהתחלה. מריו מנזוקיץ' הגדול, אין מה לומר. לא מגיע למונדיאל הזה. בכלל פרש בזמן, רגע קודם הוא לא הגיע, אני חושב. נכון. נבחרת האנגליה. לוקה מודריץ'. אופטימי זה זכייה. אנחנו עכשיו לאנגליה, כמובן. אופטימי זה זכייה, תומאס טוחל זה סימנים תמוהים. תומאס טוחל הוא... פלמר, ארי מגווייר, לוק שור, בית. זה מאוד מפתיע. זה מאוד מפתיע הבחירת הסגל שלו, אני אגיד ככה, אבל לעכשיו אני אאמין בו, למרות שאני לא רוצה לקחת מונדיאל תחת מאמן גרמני, אבל וזה גם אף פעם מאמן שלא מאמן את הנבחרת שלו, אף פעם לא לקח מונדיאל. זה מעניין. זה מאוד מעניין, כי בסופו של דבר אתה מכיר את הנבחרת שלך. כן. הוא הצטרף רק שנה שעברה, כן. הוא לא הרבה זמן. גם משחק נגד ניו זילנד. אני לא ראיתי את כולו, אבל ניצחון 1-0 לא הרשים אותי, גם היה כמה תיקואים לפני זה. מעניין. ובכל זאת אתה חושב שהיא זוכה? אני חושב שתומאס טוחל הוא מאמן טורנירים. כן, הוא כן, בהחלט. הוא מאמן טורנירים, ונראה לי... אבל זה נבחרת שבאמת הוא זימן מאוד תמוה, וזה... הטווח הוא גדול. אנגליה יכולה להיות מודחת בשמינית. מה שאני... האופטימי זה זכייה. מה שראיתי שמישהו כתב, כאילו, אחרי שאולי לא ראית, ריו אין גמורה, אחרי שהוא נתן את ההופעה שלו, הוא קיבל שחקן משחק בניו זילנד. אוקיי. ראיתי מישהו כתב, אם נוני מלדורקה באמת אוהב את המדינה שלו, יפנה את מקומו לריו. כי ריו לא זמן לסגל. כן. הוא סתם זומן כאילו לבוא לעזור. מלדורקה הוא לא שחקן... הוא לא זמן, אני חושב שריו גם יותר טוב, ושבאמת בזה צדק. בסדר. זה לא יקרה בחיים. כן. יהיה מאוד מעניין לראות אנגליה, זו נבחרת מוכשרת, נבחרת שמצפים ממנה המון. אבל אני חושב שהאוהדים האנגלים רוצים לראות הפעם לפחות יכולת טובה. זה דבר שהם לא זכו ביורו בכלל. ביורו 2024 אני לא רציתי לנצח. זה נורא, זה נורא. אם אתה בגמר בסדר רציתי לנצח, לא רציתי להגיע לגמר בגלל ש... זה היה הכדורגל הכי רע שאי פעם ראיתי. הייתי בטוח כבר שהסלובקים העיפים אותם, ואז הגיע ג'וד בלינגהאם והציל אותם בנס. אני לא ראיתי את כל המשחק הזה. כאילו נס חנוכה, נס ג'וד בלינגהאם, באמת, אין מה לומר. לא יכולתי לראות את כל המשחק הזה, ראיתי לקראת הסוף. באמת רציתי
פשוט לצאת גול מהטורניר הזה. כל משחק מחדש היה סבל. 80 ומשהו שניות. טוב. היית קרוב, ואז בלינגהם יצא את זה. לא עושה. ואופטימי. זכייה, פסימי, שמינית, אפשר לומר? רבע שמינית זה פסימי? ברזיל. שמינית זה נגד ברזיל. לא, רבע זה ברזיל. שמינית? מה? לא נראה לי. זה יכול לקרות, אבל אם פתאום היא מסיימת אחרי קרואטיה, לא. רבע זה... נראה לי מנצח את הבית שלה. רבע זה פסימי? רבע. זה לא מרוצים מהאנגליה? אוקיי. במיוחד אם אתה נפרד מסאוטגייט אחרי 3, כן. כאילו אחרי חצי גמר 2018, גמר 2021, רבע גמר מול צרפת, קופחו לגמרי ב-2022, לא נשכח להרקן את הפנדל, הוא אין מה לומר. די. בסדר. זה היה עליו קצת ו... הפנדל אני מדבר לאורך כל משחק, השער הראשון של צ'יומני פאול על סאקה, ואז הם יצאו למתפרצת. זה היה במשהו קמ"ש בגול הזה, זה מטורף. כן, וגם גמר יורו 24, שלא רציתי, בסדר, זה היה כדורגל רע, אבל אם אתה מוציא אותו, ואז מביא מאמן, בוא נראה. ואז הוא לא עובר את הרבע, זה מרגיש שפשוט היה יותר יהיה קשה. מעניין. אני יכול לדעת, אבל לאורך הזמן, סאוטגייט הציג כדורגל לא טוב. אני לא אוהב את סאוטגייט, אני הייתי של סאוטגייט, אני מודה בזה. סיימנו בנבחרות הגדולות. יש לך נבחרת אחרת שרוצה לזרוק על המילה? או שנמשיך לדרכנו? אני חושב שסקוטלנד תפתיע לטובה, תסיים מעל מרוקו, והיא נבחרת עם הרבה אנרגיות, כמו שראיתי במוקדמות ובמשחקי הידידות שלה. קבוצה טובה מאוד, מקטומני שחקן טוב מאוד עכשיו, והעלה את עצמו רמה הרבה בסריה. בלגיה, טיפה בסוף שלה, אפילו... אני הייתי אומר שיש... אני לא אופתע אם איראן תסיים על בלגיה. אני באמת חושב, יש כאן דיבייט על השוער. מי פותח? קורטואה או למנס? כן. צהוב יונייטד, אבל אני לא חושב שיש דיבייט. אני... למנס? כן. כי אני יודע, אתה לא יודע כמה כיף זה. זה אפילו לא קשור לנבחרות עכשיו. לא לפחד מהרמה שתעבור בין הידיים של השוער עכשיו. אתה יכול להיות ביתה אחרי ביתה, בול איתי הביתה לאוננה, פתאום בין הרגליים, פתאום בין הידיים. אני חושב, למנס הוא שוער מאוד טוב, יכול להיות קורטואה, כנראה יפתח בגלל הניסיון, הוותיקות וקורטואה בסופו של דבר, אבל אם למנס לא מקבל דקות, אני אופתע. אני חושב שהוא לא יקבל דקות, אלא אם כן, בלגיה תעשה 6-6, ואז תקבל דקות. אני הנבחרת המפתיעה שלי זה טורקיה, עד רבע הגמר היא תגיע. אני חושב, נבחרת אוכרנו, אבל מאוד מוכשרים, וינצ'זו מונטלה מאמן. הגיעו לרבע ביורו ושיחקו לא רע, גם הולנד, שקיבלו שם 3-1 אני חושב. אין נבחרת אדירה. אולר, וילדיז, אטוטוגלו, והם באמת אנחנו הולכים להסתכל על בלגיה על טורקיה ולהיות בשוק. אנחנו לשחק כדורגל מהפנט, כדורגל התקפי, כיפי. עוד נבחרת שלא דיברנו עליה, שאני חייב, בסדר, לא לדבר עליה מלא, צריך המארחת. ארצות הברית, צריך לדבר עליה. אני, ממה שראיתי, אני, כאילו, לפני המשחקים האחרונים, כאילו, 2 האחרונים לפני המונדיאל, לא חשבתי שיש להם, כאילו, סיכוי קלוש אפילו, לעבור את השלב 32. שראיתי את השער של רובינסון נגד גרמניה, אני חשבתי ששיחקו בסדר שם. אני חושב, אכזבה גדולה מאוד אם הם לא יוצאים מהבתים, כמו בקופה אמריקה, שהם ילכו ולא יוצאים מהבתים, ואני חושב שזה אפשרי מאוד, שהם לא יצאו. אני חושב במקרה הטוב שמינית. אני חושב שמינית, הם מדיחים איך שאותה, אבל זה לא יקרה. שמינית, ועכשיו נעשה את הסיכום. אני אומר פוצ'טינו יפוטר אחרי... וואו! הם לא ישחקו טוב, פוצ'טינו יפוטר. טוב, אני חושב שעכשיו קודם כל נעשה סיכום. הנבחרת הזוכה של רועי, אנגליה. הנבחרת הזוכה שלי צרפת, מלך השערים, שלנו עם הארי קיין? כן. הארי קיין, הנבחרת המפתיעה של הטורניר. אני עם טורקיה. סקוטלנד. עד? שמינית? יש סיכוי בוא נעשה את הברקט, אני לא זוכר בדיוק איפה שמתי את סקוטלנד, בוא נעשה את זה שוב. זה יפה בשמינית. ב-32. עוברת את זה לפחות. בעיקר היא תפתיע בבתים, נראה לי תוצאות טובות נגד ברזיל ומרוקו. יפה. טוב, ועכשיו, דיברנו על זה לפני, כל אחד יעשה דירוג 5 קבוצות המונדיאל שלו. אני חושב נתחיל. אני
חושב שזאת חולצה במקום החמישי ששנינו חולקים. לא, שנייה, שמתי חולצה אחרת במקום החמישי. קודם כל צ'כיה חוץ. יש פה המון חולצות לבנות, חולצה לבנה עם פטרן כזה חמוד, וזהב. אני מאוד אוהב. מקום רביעי, פרגוואי חוץ, שנינו חולקים אותה, אני חושב בדירוג שלנו. אדירה, ציונית, כיפית. מקום שלישי, אני שמתי שלישית. כבר לא זוכר. לא ארגנטינה, יכול להיות ארגנטינה חוץ, שמתי שלישית. לא, ספרד שמתי במקום, ספרד חוץ, אני אעשה את זה ככה. לא, יש לי את הטלפון רחוק. במקום הראשון. חולצה מדהימה. אמרתי ברמה שאם אני מספר מאחורה, כאילו אני מזמן לאירוסים כזה, לא מהחברים הקרובים, אני יכול לקפוץ איתה כאילו לאירוסים של חבר או משהו. זה הדברים שחולצה מדהימה מבחינתי, וכמו ששמעתי מישהו שאומר, אם אני מה לא אומר את מה שהוא אומר, חולצה הכי בקרת בארץ. אני אהבתי מאוד את ארגנטינה חוץ, מדהימה. כחולה, הרבה המון של צבעים. כחול. על אותו זה של כחול, כחול בעיר, כחול כזוהר, כחול כאורוגוואי. אורוגוואי? וואו. זה שנוי במחלוקת, כן, זו חולצה מעניינת מאוד. אהבתי גם פרגוואי, דיברנו עליה, זה גם הכחול הזה. נראה לי יש לי עדיפות בצבע. איש לבן. אהבתי מאוד את סקוטלנד חוץ, הכתום, יש שם כתום, כן, יש לו נכון, וייב אמרת לי. רטרו. וייב מאוד- בייסבול מבחינתי. גם בייסבול, שלא בהכרח הוא לא יפה. ובמקום הראשון נראה לי שמתי את קולמביה חוץ, נראה לי זה כאילו תכלת כזה. וואו. נראה לי יש לי העדפה לכחול. כן. ועכשיו, זה החלק נראה לי הכי מבדר של הפרק היום, שאנחנו מקליטים. יצא שיר המודל של סרטונים 2026. ויצאו 5 שירי מונדיאל. לא יודע, לך יש טופ 5, אבל לי יש טופ 5. אז צי במקום החמישי, נעשה 1-1. צי במקום החמישי, שיר המונדיאל של 2018, אחרת הכי משעמם מהשירים. זה לך במקום חמישי. השנה. עכשיו, וואו! לא. אוקיי, מקום הרביעי, אצלי קטר, 2022. מקום הרביעי אצלך? גם קטר. כן, קטר. מקום השלישי אצלי, 2026, ארצות הברית. אני ממש אוהב את השיר הזה. השיר שלי, 2014. תתבייש לך, כי יכול להיות שאנחנו נחשוף את זה. עכשיו שני בראשון, שני אצלי 2010, ראשון אצלי 2014, שיר אדיר, מיתולוגי. אצלך מקום שני. 2018, מקום ראשון, מה 2010. אתה אומר? 2018, השיר הפח השפעה הזה. בסדר, זה השיר הראשון נראה לי כן? שהכרתי. וואו. קליט בראש לי. 2010 היה שיר טוב. 2014 בכלל לא קליט. 2014, קליט. הייתי שיר שם אותה אדיר. מתחת לקטר אם זה לא היה שיר כזה גרוע. אוי, באמת. וגם השנה פשוט. 2010 שיר מצוין, 2010 זה השיר. אז זה היה הפרק אם אתה מדבר על שירי מונדיאל, בעיקר אנשים ידעו את 2010. כן? מעניין. אם אתם יכולים להגיב לנו, מה השיר מונדיאל של סרטונים שאתם הכי אהבתם, זה יהיה אדיר. זה היה הפרק ראשון של משחק חוץ. רועי, תודה. בכיף. היה כיף. אנחנו נמשיך לדבר פה ולעשות פרקים, ואנחנו נהנה, ותגיבו לנו. תודה רבה.